אהלן אחי גיא, זה במיוחד בשבילך. אנחנו ישר נכנסים לעניין. קודם כל, אף פעם אל תשכח, אנחנו אף פעם לא לבד. אני איתך, אתה איתי, כולנו ביחד. אז נתחיל אחי. 3 נשימות עמוקות. כשאתה לוקח את הנשימה אתה נושם עד הסוף עם הבטן. מרגיש את הבטן מתנפחת. ומוציא את האוויר כאילו אתה מוציא אוויר מתוך קשית. ההוצאה לוקחת יותר לאט, ואז אתה לוקח עוד פעם אוויר. פעם שלישית. עכשיו אנחנו מתחילים. המקום הראשון שאנחנו נתחיל איתו זה בין האצבעות, בין הגבות, ממש בנקודה הזאת. נתחיל בתפיחות קלות, במרכז, בין הגבות. זו נקודה חשובה מאוד. נעבור לצדדים של הגבות. תמיד זה על העצם, ממש על גלגל העין, בקצה של הגבה. לא לשכוח לנשום. תחשוב רק על הקול שלי, לא צריך לחשוב על שום דבר אחר. בעדינות, ולא צריך לכאוב, קול בכיף. עיניים עצומות. עכשיו, מתחת לעיניים. בגלגל של העין, מתחת לאישון, שני המקומות. גם אם אתה עושה מכיוון אחד, זה מספיק. כוונה, אין עם זה שום בעיה, אם אתה עושה רק ככה, שום בעיה, אין שום בעיה עם זה. לא לשכוח לנשום. נקודה הבאה, תחת לאף. נשום עמוק. להוציא אוויר. בשקע של הסנטר. נשום עמוק. להוציא לאט. נקודה הבאה, עצם הבריח. משני המקומות, באמצע יש את היו, שני המקומות משני הצדדים. נשום עמוק. להוציא לאט. נקודה הבאה, מתחת בית השחי, בקו של הפטמה. נשום עמוק. להוציא לאט. נקודה הבאה, זרת. ליד הציפורן. מתחילים. יד ימין נותנת על אצבעות יד שמאל. מהזרת, קמיצה. עולים למה.
עולים לאצבע, על האגודל מבפנים. עכשיו, בין האצבעות כאן, אתה מניח את היד, אתה יכול על החזה, אתה יכול על הרגל, איפה שנוח, איפה שזה נוח להניח את היד, כדי לעשות את זה, זה מצוין. עכשיו לנקודה חשובה מאוד. מה שאנחנו נעשה תכף, בינתיים תמשיך לתת מכות עדינות. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה פשוט גורם לרגיעה שאנחנו מביאים את עצמנו עכשיו להישאר להרבה יותר זמן. אז אנחנו פותחים את העיניים, סוגרים, פותחים את העיניים, מסתכלים למעלה, מסובבים את העיניים לצד ימין, סיבוב מלא גם לצד שמאל, מזמזמים 2 שניות, צליל של כמה טונים, סופרים עד 5, 1, 2, 3, 4, 5, עוד פעם 2 שניות של צליל, שכם לנשום עמוק, מוציאים לאט, כמו דרך קשית. להרגיש את הבטן מתנפחת כשאתה נושם. כשהבטן מתנפחת כשאנחנו נושמים, זה נותן מרחב ללב ונותן לו מקום, וזה נשימה כמו של תינוק. כשתינוקות נושמים, הם נושמים מהבטן. נשימה האחרונה. לוקחים את האצבעות, את כל האצבעות, במרכז הראש, בעדינות, נשימה עמוקה, להוציא אוויר. עכשיו, מחפשים מקום מעל הלב, נקודה רכה, איפה שהצלעות מעל הלב, ומתחילים לעשות לה עיסוי בעדינות. נשום עמוק. להשתדל לא לחשוב על כלום. ואם עוברת מחשבה, לא לעצור אותה, אלא פשוט לתת לה לחלוף ולהיעלם. נשימה עמוקה. זה כעיקרון כל הסט. עכשיו, אם תרצה אתה יכול לעבור לשלב השני. אנחנו נשב שנייה זקוף. ואנחנו נסובב את הראש לצד ימין. שחרר קצת את הצוואר בלי לחץ. לעשות את זה בחופשיות. צד שני, צד שמאל. לא לשכוח לנשום. השאיר את הראש ישר, לסובב כתפיים קדימה. כשאתה מרים את הכתפיים, נשימה עמוקה. כשאתה משחרר ואתה מוריד את הכתפיים, להוציא את האוויר. נעשה את זה 3 פעמים. עכשיו, כמו שאנחנו יושבים, ניתן
סיבובי אגן קלים, שום דבר, בלי מאמץ, בלי כוח, רק תנועתיות. פשוט להזכיר לגוף שהוא יודע לזוז לכל הכיוונים. תרגיל אחרון, אנחנו נשים את הידיים ככה, נשלב את האצבעות, ואז נמתח את הידיים למעלה, שום עמוק, ונשלב חזרה. נעשה עוד מתיחה למעלה, נשלב עוד פעם אחרונה, פתוח את הידיים למעלה, קצת סיבובים של ראש בעדינות, אפשר לפתוח את העיניים, לשחרר קצת הגוף, ללטף את הפנים, פנים אוהבות שמלטפים אותם, זה מדהים. לטף את הפנים, וסיימנו. תמיד ההרגשה אחרי סט כזה היא פשוט רגיעה, קצת אופורית, ליהנות מזה. תמיד אפשר לחזור להתחלת הסרטון, לעשות את זה שוב פעם ושוב פעם, במיוחד בהתחלה לפעמים